ישנה הילולה של שר גדול בישראל, הלא הוא רבי שמשון ורטהיימר. נספר סיפור שהיה נוהג רב מאיר מפרמישלן, נספר בהג השבועות את הסיפור הזה. רבי שמשון ורטהיימר, הוא היה בעיירה, אם אפשר להיות בשקט, וינה, מי שרוצה לריב שיצא בחוץ. זה טוען על זה, והוא טוען על זה, לא. עכשיו תשמעו את הסיפור, תשמעו סיפור. מה זה אהבת חינם? אז הרב היה בעיירה וינה, באוסטריה. פעם שאל אותו הקיסר האוסטרי, כל כך הרבה שנים אתם, עם ישראל נמצאים בגלות, כן? 1955, 1956, רש"י, רמב״ם, שיטות. מה הסיבה שכל כך אתם מעונים בגלות? ככה שואל אותו הקיסר האוסטרי, רב שמשון ורטהיימר. אמר לו, הסיבה שאנחנו נמצאים בגלות, מכיוון שאין אחד מפרגן לחברו. ככה הוא אמר לו. שאל אותו הקיסר האוסטרי, בשביל דבר כזה נגזר עליכם להישאר בגלות שנים רבות? טוב, אמר לו הקיסר, תשמע, אני מקציב לך זמן, כמה ימים להשיב לי תשובה אמיתית. אם בתוך הזמן הזה תשיב לי תשובה שתתקבל על הדעת ותשובה שמשביעה, מוטב. ואם לאו, אני מגרש את כל היהודים מהעיר. ככה אמר לו. רב שמשון ורטהיימר, שהיה אדם עצום ורב, עשה שאלת חלום כדי שישיבו לו מן השמיים מה לעשות. לא פשוט עכשיו שיגרשו את כל היהודים מהעיר. ענו לו, התשובה שאמרת לקיסר היא אמיתית, ותראה שהקיסר יקבל את התשובה ממך. טוב. תוך כדי כך, היה מנהג הפריצים והקיסרים לצאת, לעשות ציד של חיות בעיירות, ביערות, ביערות, כן? היו יוצאים, וככה היו עושים. והנה, הקיסר הזה של אוסטריה יצא עם הפעמל עליה שלו, לצוד ציד ביערות, לפתע הוא הסתבך וטעה בדרכו, וכבר השיך עליו הלילה. והוא לא מוצא את דרכו בחזרה. נפל עליו פחד גדול, נמצא לבדו ביער, דובים, כל מיני חיות, ליסטים. הוא הבחין באיזה אור מנצנץ מרחוק. ואז הוא היה צריך לעבור בנהר עמוק, והוא היה המלך, היה לבוש בבגדי פרווה עבים וכבדים, אז הוא לא יכול להיכנס, למה זה יטביע אותו. הוא היה צריך לפשוט את כל בגדי הפרווה שלו ולהישאר רק עם הגופייה. טוב, הגיע לאחד הבתים הראשונים שבכפר, ורק גופייה עליו, הוא דופק בדלת שכולו קופה מקור, פותח את הדלת איזה גוי, רואה איזה אדם, גופייה בקור, אומר לו, תסתלק מפה מיד, גרש את הקיסר. טוב, הוא נסה ללכת לבתים אחרים בכפר, כולם גירשו אותו. בסוף הוא רואה שיש איזה בית מרזח של איזה יהודי שם, והוא פותח את הדלת, רואה שהמנהל של הבית מרזח רואה את הבן אדם עם גופייה ככה, הוא לא ידע שזה הקיסר, כי הוא לא בבגדיו, הכין לו מיד מקום מעל התנור, והביא לו איזה כוס וודקה ככה לחמם את הלב, אמר לו, תשב פה, תרגיש טוב, תישן פה בלילה, אין בעיה. הוא היה בעל הפונדק, היה יהודי. והיא בבוקר, אחרי שהוא הרגיש טוב, שאל הקיסר את בעל הפונדק, את הבית מרזח, מה המרחק מכאן לעיר וינה? אומר לו, 4 מילים. אומר לו, תגיד לי, אתה יכול לזכור לי עגלה שתיקח אותי מכאן לוינה שבאוסטריה? אומר לו, למה לזכור עגלה? אני אקח אותך. בשביל מה? אני אקח אותך, בוא נלך ביחד. טוב, הגיעו לעיר, שאל היהודי את הקיסר הבלתי מוכר, איפה אתה רוצה לרדת? אומר לו, ליד ארמון המלך. אמר לה, יהודי, אני מעולם לא עברתי שם, ואני חושש שיעצרו אותי אם אני אעבור ליד ארמון המלך, יגידו, מה זה רוצה לגנוב? מה הוא רוצה לרגל? מה הוא רוצה? אני מפחד. אמר לו הקיסר, אל תדאג, אני לוקח את זה על אחריותי. כשהגיעו לארמון, אמר לו הקיסר, תמתין אתה בחוץ, מיהר נכנס לארמון, ואז בני ביתו ראו אותו, שמחו כי דאגו, איפה הוא נמצא? לבש את בגדי מלכותו, אמר למשרתים, תכניסו את זה שנמצא בעגלה, שממתין בחוץ, תכניסו אותו בפנים.
הכניסו המשרתים את בעל העגלה לארמון פנימה, העמידו אותו לפני המלך. שאל אותו הקיסר, אתה מכיר אותי? אמר לו, לא, זה פעם ראשונה שאני נמצא בארמון המלך. הוא אומר לו, איך אתה לא מכיר אותי? אני אתמול בלילה הייתי אצלך בבית, בפונדק שלך, במרזח שלך. אז הוא החל את הקיסר לתאר לו איך נראה הבית שלו בפרטי פרטים. אמר לו, תשמע, כמה שאתה הצלת את החיים שלי, אני רוצה לתת לך מתנה גדולה. מתנה. אמר לו, לא, הקיסר, אני לא רוצה מתנה. אני, מה שהצלתי את הקיסר, זה המתנה הכי גדולה שלי. אומר לו, אבל בכל זאת, אני יכול לעזור לך איזה משהו. תגיד, בכל זאת. סכום כסף גדול, משהו אתה רוצה, אני אתן לך מה שאתה רוצה. אני אתן לך במתנה כפר שלם. ושדות, ופונדה גדול. לא, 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 לא. טוב, אומר, אבל תגיד משהו. אמר לו אותו יהודי, תשמע, כסר, מה אתה יכול לעזור לי? בכפר השני, יש שם אחד שגם יש לו בית מרזח, והוא יהודי, הוא מתחמם עימי בפרנסתי, ובא לכפר שלי למכור כל מיני סדקית. יצווה נא המלך שלא יתהרע עימי, ושלא ייכנס לכפר. והקיסר נאות לבקשתו, שלח פתק להוא, יותר אתה לא נכנס לעיר פלונית, אתה לא מתהרה עם היהודי פלוני. ואז הוא ראה שצדקו דברי רב שמשון ורטהיימר על סיבת גלות היהודים. אומר, הנה אני הצעתי ליהודי אפשרות להתעשר עושר רב, שהוא יוכל להיות פריץ בעצמו. מה הוא מבקש? הוא לא רוצה להיות עשיר, מה הוא רוצה? שהשני לא יהיה לו. לא מפרגן לשני. אמר רב שמשון ורטהיימר, אמר הקיסר רב שמשון ורטהיימר, צודק. למחרת שהתייצב רב שמשון לפניו ואמר את אותה תשובה שישיבו קודם לכן, שסיבת הגלות מפני שהיהודים אינם מפרגנים זה לזה, אמר לו הקיסר, אני מסכים ממך, וראיתי במו עיניי הדבר הזה. רבותיי, זה תופח על פנינו הסיפור הזה. שרנו בתשעה באב, התאבלנו. השאלה אם כשאנחנו רואים שיש למישהו טוב, אנחנו מפרגנים לו, או שזה עושה לנו איזה קרחץ בלב, למה לא יש ולי אין? למה לא יש בית ולי אין? למה לא יש מכונית ולי אין? למה לא יש בית מדרש עם ארון כסף מזהב ולי אין? מה אכפת לך, זה על חשבונך? ממך הוא לקח את זה? ואם תקנה בו, זה יהיה לך? הוא אומר הפלא יועץ, הרי הוא מצטמק ורע לו. מה יועיל לך? כל הקנאה הזו. סיים רב מאיר מפר משלן שהיה מספר את הסיפור הזה בשבועות ואמר, האם ראיתם פעם איך סוס שותה מים בנער? אז החסידים אמר לו כן. אומר שהסוס שותה מים בנער, הוא דופק ברגליים שלו, זה מאוד, אנחנו לא מערערים אחרי רב מאיר מפר משלן, מה אין לראות את זה? אז הוא שאל אותו רב מאיר מפר משלן, אתה יודע למה? למה הסוס רוקע ברגליים שלו שהוא שותה מים בנער? מה הבעיה? שישתה בלי לרקוע. אומר, כשהסוס שותה, הוא רואה את הבבואה שלו משתקפת במי הנער. והוא לא יודע שזה הדמות שלו. אז הוא חושב שיש שם סוס נוסף שרוכן לשתות מים מהנער. והוא חושש שהסוס שמתהרה ישתה את כל המים ולא יותר לו מים. אז הוא רוקע ברגליים שלו כדי לגרש את הסוס הנדמה לו. זה הכל דמיונות, אמר המאיר מפר משלן. אמר המאיר מפר משלן, ככה האדם חושב שמתהרה הוא יגזול לו את פרנסתו. ואיננו יודע שממי הנער יספיקו לכולם. אדם צריך להיות באמונה. אתה מברך ברכת המזון, האל עזן אותנו, אתה מאמין במה שאתה אומר? האל עזן אותנו. אני אומר לעצמי, אני לא ראוי להגיד אף אחד מוסר. תחזק ביחד. תחזק בדבר הזה, לפרגן לשני. לפרגן, שיהיה לו. מה זה מפריע לי? הוא לא לקח ממני. אדם צריך להאמין באמונה, באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא יש לו מספיק כדי לפרנס את כולם, לא להסתכל על החבר בעין לא טובה. כמו שאמרנו. לכן זה אמר, זה הסיבה שגילו לו מן השמיים. ובכן רבותיי, כמה שעכשיו, יש כאלה שנופשים, לא הרבה צדיקים ביטלו את הנופש שלהם, כמו הרבי מצאנז ועוד הרבה רבנים, שאמרו איך אפשר שיש כל מיני חיילים נהרגים ואפשר לצאת לנופש. טוב, אבל זה הכרעת הרבנים. אבל לכל אופן, נדבר איזה פרט אחד שהוא נוגע לכל השנה ובפרט בימים הללו. גם ביטול תורה. ידוע. אני לא... אני לא מאשר זה מה שאתה אומר.
יש כאלה לומדים בנופש גם, רק הם מחליפים את האווירה. במקום להיות בירושלים, נמצאים בנתניה, אבל הגמרא פתוחה אצלהם אותו דבר, ואולי יותר. בכל אופן, כתוב בגמרא שהאנשים הבזויים הם פסולים לעדות. למשל, אדם שהולך ערום בשוק, למשל, אז הוא פסול לעדות. מה שאנחנו רוצים לדבר זה מי שאוכל בשוק, ומה הדין, אדם שאוכל במסעדה, ויש שולחן בחוץ, אם הוא אוכל, האם הוא נפסל לעדות? צריך לדעת שאדם עושה קידושין לבנו או לביתו, הכיבוד הכי חשוב, אנחנו לא מבינים את זה, אבל ככה בקהילות בריסק, הכיבוד הכי חשוב בחופה זה העדים. למה? מי עושה את האישה אשת איש, שהיא נהיה אשת איש? העדים. זה שיברך ברכה, הוא כן יברך ברכה, לא יברך ברכה, הברכות זה לא מעכבות. חלות הקידושין, חלות של הקידושין, שהם יחולו שהאישה תהווה אשת איש, זה על ידי עדים כשרים. אם יש פסול אחד בעדים, נגמר הסיפור, האישה היא לא אשת איש. מן העובדיה, כשהיה רוצה להתיר עגונות, ומה הוא היה מחפש? היה מחפש לפסול את העדים. תראו מה הוא היה עושה, אולי הוא מגלח ביתה, אולי הוא היה ככה, הוא היה עושה ככה, עבירה פלונית. לא כל העבירה פוסלת, זה לא פשוט. אז אחד מהדברים שכתוב בגמרא, בקידושין מ' עמוד ב', תנו רבנן, האוכל בשוק, הרי זה דומה לכלב. ויש אומרים, פסול העדות. אמר אבידי ברבין, הלכה כי יש אומרים... עכשיו, אז מאן דאמר שאומר, דומה לכלב, וזה מאי נפקא מינה. אם הוא לא פסול לעדות, למאי נפקא מינה, שהגמרא אומרת שהוא דומה לכלב. רק להורות שזה לא דרך ארץ. כתוב בגמרא בשבת כפנוני, שהכלב מזונותם מועטים. לית עניה מקלבה, כמו שכתוב. או בגמרא בגיטין כתוב, דפנו וב, כל מי שנכנס, למה קראו לו כלבו סבוע? שכל מי שנכנס לבתור עייף ככלב, יוצא סבע. וכתוב בפסוק בישעיה, והכלבים עזי נפש לא ידעו סובעה. בכל אופן, זה בא להגיד שהאדם הזה הוא לא מכובד. אז זה לפי המאן דאמר הראשון. ויש אומרים, פסול לעדות, אמר אבידי ברבין, הלכה כי יש אומרים. בא רש"י ואומר, שלמה הטעם שאוכל בשוק פסול לעדות, הואיל ואינו מקפיד על כבודו, אינו בוש לזלזל בעצמו ולהיפסל. דהיינו, אדם שלא מקפיד על הכבוד העצמי שלו, והוא אוכל בפני אנשים, אז לא אכפת לו לעשות גם דברים אחרים שיפסלו אותו. וכך כותב הרשב"א, אדם שאוכל בעמידה, איפה? ברשות היחיד? עוד מעט תדבר על זה. זה כלב. עוד מעט... גם זה לכלב. איפה כתוב? איפה כתוב? איפה כ... זה... בהמה אוכלת בעמידה. תביא מקור, אי אפשר ל... זה לא כתוב בתלמוד. בסדר, בהמה אוכלת בעמידה. בסדר. גם הרשב"א כותב בסימן קי"א, והטעם שהאוכל בשוק מזלזל בעצמו, הוא נתקר מתוך מעשיו שאינו חושש לדבר, ושמא גם כן לא יחוש לזלזל בעדותו. ככה כתוב ברוב הראשונים, רבנו חננאל, הרי מיגש, המאירי, ככה כתוב. באים התוספות בקידושין, מ' עמוד ב' שמה, זה בסוף העמוד, שואלים, כתוב בירושלמי במסכת מעשרות, פרק ג' הלכה ב', אין שבחו של תמיד חכם להיות אוכל בשוק. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, היה אוכל בשוק. ראה אותו רבי מאיר, רבי אלעזר ברבי שמעון, ראה אותו רבי מאיר, אמר לו, איך אתה אוכל בשוק? והפסיק רבי אלעזר ברבי שמעון אכילתו. אז מה שמה? שרק תמיד חכם לא אוכל בשוק, אומרים התוספות. אבל אדם אחר שהוא לא תמיד חכם, סתם אדם. אין פדה אם הוא יאכל בשוק. יש על זה שלוש תירוצים. רבנו חננאל אומר שחוטף ואוכל. אז אומר רבנו חננאל, אם הוא חוטף ואוכל, טיפוק לשהוא גזלן. הגזלן פסול לעדות, מה צריך מדין אוכל בשוק לפסול אותו? אומר רבנו חננאל, ומה הנה שחוטף פחות משווה פרוטה? או גזל למחברו דבר שאינו מקפיד עליו. אז מדין גזלן הוא לא פסול. למה? כי הוא גזל פחות משווה פרוטה. אבל למה הוא פסול? מכיוון שהוא הטף ואכל. זה תירוץ ראשון. תירוץ שני אומרים התוספות, והרב רבי אליהו מפרש, כגון שהולך אצל המוכרים, וטועל משם כולם מעט מעט. כאילו הוא רוצה לקלוט מהם. וזה מה שאמרו בגמרא, דומה לכלב, שהוא אוכל כאן מעט וכאן מעט. דרך אגב, יש ספר שרבי אליהו הכהן מזמיר על הירושלמי, נקרא אגדת אליהו. שם בירושלמי במעשרות הוא בא והוא אומר, מה היה העניין שרבי אלעזר ברבי שמעון אכל בשוק? כך כתוב בירושלמי. אז הוא אומר שכתוב במקובלים שהמוצא איזה פרי בשוק מושלך ארצה
יתננו לאוכלו ויכוון בברכתו, ככה הוא כותב, ויכוון בברכתו שעל ידי כך מתקן איזה ניצוץ של קדושה אם יש בו. לפי זה ביאר בבן יהוידע בעירובין נ"ד דברי הגמרא. כתוב בגמרא, הטוב ואכול, הטוב ושתה. אומר מה? מה זה הטוב ואכול, הטוב ושתה? אומר הכוונה, אומר רבי בן יוסף חיים, על בירורי הניצוצי הקדושה, ששייך על זה לשון החטיפה, שיחטוף הניצוצות בקליפה, הן באכילה, הן בשתייה. כי החכם שיודע בסוד השם, עושה בירור ותיקון באכילה ושתייה, יותר מן התענית. אומר אגדת אליהו, ולכן רבי אלעזר ורבי שמעון, שהוא מצא את הפרי הזה בשוק, הוא רצה לברר את ניצוצי הקדושה שבו, לכן הוא אכל אותו. עכשיו נעזור לתוספות. מה אם תוספות אומרים תירוץ שלישי? שרבנו תם פירש שמה שאוכל בשוק זה אוכל סעודה דה פת. זה גנאי. אבל אם הוא אוכל אפרסק בשוק, אז הוא לא נפסל לעדות. הראש בקידושין, בסוף סימן סמכי, כותב שאוכל בשוק שקובע סעודתו בשוק. אז הבית יוסף, בסימן למדלת, בלכות עדות, מדייק בדברי הראש, שמה זה קובע סעודתו בשוק? לאו דבר היא קובע סעודה עליהם. אפילו היא קובע סעודה על דבר אחר, גם הוא נפסק לסל לעדות. הרמב״ם, לפרק י' בלכות עדות, כותב, האנשים האוכלים ואוכלים בשוק בפני כל העם. עכשיו, רבנו ירוחם כותב שדעת הרמב״ם היא כדעת רבנו תם, שדווקא אם אדם אוכל סעודה של פת, דווקא, אז הוא נפסל לעדות. אבל מרן בבית יוסף סימן למדלת, כותב שהוא לא ראה בדברי הרמב״ם הכרעה לכך. אז הוא אומר, דעת הרמב״ם שמה שאמרו שאוכל בשוק פסול לעדות, היינו כשהוא אוכל בשוק בפני כל העם. אבל אם הוא אוכל בשוק שאין בו רוב העם, אלא קצת עוברים ושווים, לא נפסל לזה לעדות. כך כותב גם השולחן ערוך, סימן למדלת. עכשיו, יש עוד ירושלמי. אני אדבר על זה, אני אדבר על זה. מה אתה שואל? לא שומע. מה זה שוק סגור? יש מושג? זה עוד מעט נדבר. ההגאות מורדכי בסנהדרין... שנייה, אני אדבר על זה. אז אמרתי לך שאני אדבר על זה, אם הזמן יספיק, בעזרת השם. ההגאות מורדכי בסנהדרין מביא ירושלמי שרב גידא אכל בשוקה. אמרו לו ואמר רבי יוחנן פסול לעדות, הוא בטל גרמה. מה זה בטל גרמה? נמנע שלא לאכול. רבנו ברוך גורס בירושלמי הוא בשל גרמה. דהיינו שהוא אכל משל עצמו, לכן הוא לא פסל לעדות. אז זה הולך כמו התירוץ שדווקא חוטף ואוכל, אבל מרן לא פסק ככה. עכשיו יש לחקור, אתם אוכלים במסעדות וקיוסקים, יש לפעמים פיצה ששמים שולחן בחוץ, פלאפל ששמים שולחן בחוץ. האם נפסל לעדות או לא נפסל לעדות? הגאון יעבץ בקידושין מם כותב, ונראה לי ששוק שאין בני אדם מצויים בו כל כך, אינו נפסל לעדות. אגב שאין שבה תמיד חכם לאכול שם. זה דבר ראשון. אז הגאון יעבץ, הוא לא מגדיר לנו הגדרה ברורה מה זה רבים מצויים שם, אבל הוא אומר, אם בני אדם מצויים בו כל כך, לא נפסל לעדות. עוד מוסיף הגאון יעבץ, ועוד נראה לי שדווקא בהולך ואוכל הוא פסול. אבל אם הוא יושב ואוכל, אומר היעבץ, אז הוא לא פסול. גם הגאון רבי יונתן אייבשיץ, בספרו אורים ותומים, בסימן למדלת, הוא אומר, כשאוכל בשוק שלו בפני כל אדם, לא נפסל לעדות. ועוד יש להלק בין ההולכים ואוכלים בשוק, שהוא פחיתות גדול ובזוי מאוד, ובין הקבועים מקום בשוק, שאין כבוד לתלמיד חכם לעשות את זה. כן, אדם שלוקח מנה פלאפל ואוכל והולך בדרך הליכתו, אומר היעבץ, אומר רבי יונתן אייבשיץ, זה אדם בזוי. אתה לוקח איזה לפת של פלאפל והולך ברחוב, מה זה? זה לא דרך ארץ. אבל אם אתה יושב בשוק, אז זה תלמיד חכם, זה לא נאה לעשות את זה. אבל מטעם זה, אומר רבי יונתן אייבשיץ, הוא לא ייפסל לעדות. גם, כך מבואר מדברי הגאון רבי אליהו הכהן מזמיר, בפירושו אגדת אליהו, שהוא כותב שאין דברי, שאין שפחו של תלמיד חכם להיות אוכל בשוק אפילו בצנעה ובקרן זווית. יש, הפתח הדביר, יש לו בן, קראו לו רבי יוסף פון טרימוני, הוא בר מינה, נפטר בצעירותו.
יש לו ספר שהוציאו אהבת שלום, הלוואי שיחדשו את זה, ספר עצום ההוא של המשפט, נקרא פנים במשפט. הוא שמה, בסימן למדלת, מביא ראיה מהמשנה. הוא קדם את כולם בראיה הזו. המשנה אומרת, איזו היא חצר שהיא חייבת במעשרות, רבי נחמיה אומר, כל שאין אדם בוש מלאכול מתוכה. אומר הפנים במשפט, משמע, שדרך הצנועים היה להיות מושכים את ידיהם, לאכול במקום שאינו סגור. דיינו, אם בני אדם עוברים ושווים רואים אותו, הוא לא אוכל. תראו מרן הרב עובדיה, מעולם לא ראו אותו אוכל בפני אנשים. זה הנהגה של תלמיד חכם. יש לו עדינות, הוא לא מסוגל לאכול בפני אנשים. כמובן שזה לא מדינה, זה הנהגה. שנייה, נדבר על זה, זה מה שהוא שאל, אלה שעומדים בבר ואוכלים. זה השאלה של אברהם ישעיהו, שעוד מעט נדבר עליה. קודם כל אנחנו מדברים עכשיו על אלה שיושבים בשולחן, בחוץ, בישיבה, לא מדבר בעמידה. בישיבה של מעלה או בישיבה של מטה. עכשיו מדברים על ישיבה של מטה. יושבים ואוכלים פלאפל, יושבים ואוכלים פיצה. הגאון הרב סופר, שהיה לאורך ימים, מורנו הגאון רבי יעקב חיים סופר, בספר שלום יעקב, עמוד ער, כותב, אני קורא לכם את לשונו. שמעתי ממורי ורבי הגאון שר התורה והעירה, רבנו בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה. באותם אלו שאוכלים במסעדות הנמצאות ברחוב, שאת השולחנות מניחים בחוץ ברחוב ממש. האם לזה ייקרא כאוכל בשוק שיפסל לעדות? והשיב הרב דשפיר דמה. אחד בן ציון אמר, לא נפסלים לעדות. ולא השיב כאוכל בשוק, ואני זוכר את טב ראייתו. תראו, הרב סופר כמה הוא מדייק. וכמדומני שהביא ראייה מהמשנה במסכת מעשרות. זה מה שהביא הפנים במשפט. איזו היא חצר הקובעת לו מעשרות, כל שאין אדם בוש מלאכול בתוכה. אז במילא, כיוון שהיום זה לא רחוב, זה לא, הם יושבים שם, וגם לשון השולחן ערוך, הבזויים פסולים לעדות מדבריהם, והם האנשים שהולכים ואוכלים בשוק בפני כל העם. ממילא כאן שהם לא הולכים ואוכלים בשוק, אלא הם יושבים בקרן זווית, אומר הרב סופר שלו, גם הגאון רבי יצחק זילברשטיין, בספרו השוקי חמד, בברכות דפנון, הוא כותב, שאדם שאוכל ליד שולחן על מדרכה, או שאדם יושב באוטובוס והוא אוכל, לא נפסל לעדות. למה? כי הרמב״ם כתב שהאוכלים, ההולכים ואוכלים בשוק, פסולים. מה שאין כאן, כשהוא יושב, ואומר עוד סברה. המהרש"א אומר, שלמה האוכל בשוק דומה לכלב? כיוון שאין מזולו של הכלב מצוי בבית, לכן הוא אוכל גם בשוק. איפה שהוא מוצא אוכל, הוא אוכל. אז אומר, אדם שאוכל במסעדה שהוציאו את השולחן בחוץ, הוא לא חברו של הכלב. הוא מביא שם המדרש באסתר הבא, שהמדרש אומר, בר רופייני, אדם אחד היה קוראים לו בר רופייני, אבא מסי ביתו מציפורי לעכו, והעמית הנויות מוסגות יין מציפורי לעכו, ומנורות של זהב מכאן ומכאן. אמרו לו, זזו משען עד שהחרם עדשים מן הגורן, והשקע אותם יין מן הגת. אז היה שם, משמע שהיה שם מקום, שזה היה מקום קבוע, והיו אוכלים ושותים, אף על פי שזה היה ברחוב. אבל, אומר הרב זילברשטיין, מכל מקום, תמיד חכם לא יאכל ליד שולחן העומד ליד מדרכה, כדי שלא יתגלה בפני הבריות. וגם באוטובוס לא יאכל. ושם הוא מצטט את הרמב״ם בהלכות דעות, שהרמב״ם כתב בפרק ה' הלכה ב', שהחכם אוכל לא יאכלנו אלא בביתו על שולחנו, ולא יאכל בחנות ולא בשוק, אלא מפני צורך גדול, כדי שלא יתגנה בפני הבריות. עכשיו, יש עוד לצרף, שהטור בהושע משפט כותב בסימן המדלת, שם רבנו תו, שדווקא קובע סעודתו בשוק. משמע שאם הוא עשה את זה פעם אחת, כך מדייקים המפרשים, הראש יוסף ועוד, שאם הוא עשה את זה פעם אחת שהוא קבע סעודתו, הוא לא נפסל. וגם רש"י אומר שהוא רגיל לאכול תמיד בשוק. אבל אם זה מפעם לפעם, זה לא נקרא רגיל לאכול תמיד בשוק. גם המהר"ל בספרו נתיבות עולם, הוא כותב, דלא בהד הזימנה פסול הוא דומה לכלב, רק אם הוא רגיל בכך. וכך כותב גם ערוך השולחן בסימן למדלת, שהפסולים לעדות מדי רבנן הם אותם האנשים שהולכים ואוכלים ברחוב תדיר אכילת קבע בפני העם.
אז זה, זה, זה המסקנה. אז לכן, אדם שיושב בפיצה או בפלאפל, והוא יושב ואוכל בצד ה, בצד ה, בצד המסעדה, אז זה מותר מדינה, ותלמיד חכם עדיף שלא יעשה את זה, תלמיד חכם לא יגיע לזה, כן? בדרך כלל לא... אז מה יעשה? ייכנס לבפנים, איפה שיש שם חלונות, איפה שזה סגור בפנים, ויוכל. זה גם לא כדאי, לא כדאי ש... כמו שאמר הרמב״ם, גם מי שמחשיבים אותו תמיד חכם, מה הוא יגיד לך? תראה, אני לא תמיד חכם. אבל כבר שמחשיבים אותך תמיד חכם, אתה צריך להתנהג בהתנהגות של תמיד חכם. שלא יראו מה זה, תראה איך הוא נוהג. יש בשו"ת שיח יצחק, הגאון רבי יצחק וייס, מוורבו, ישם במקום דמו, כתב ספק מאוד מעניין. הוא אומר, מה הדין אם אדם הולך בלילה, בשתיים בלילה, אף אחד לא רואה אותו. עכשיו הוא רוצה לאכול מנה פלאפל. מותר לו או אסור לו? האם הקפדה דווקא כשרואים אותו, ממילא בלילה כשלא רואים אותו, אז אין בעיה. או הקפדה מצד שאתה אדם, שאדם שאוכל בשוק אז הוא בזוי, אז זה לא נפקא מינה, אתה אוכל בלילה או אוכל ביום. אומר, בנפקא מינה באור ל-14 בניסן, כך הוא כותב, שאז נשים צדקניות מנקות את הבית, ואומרים לה, היום יש חדר מדרגות, בזמן לא היה, בזמנם לא היה. אדם שיוצא מהבית, אין לו יוצא, לחוב. אז אומר, אז הנשים מוציאות את, את הבעלים. אז הוא אומר, הוא נשאר בצריך עיון. אבל לפי מה שכתבו הרמב״ם בשולחן ערוך, שדווקא שאוכל בפני כל העם, משהו שהוא לא אוכל בפני כל העם, הוא לא נפסל. עכשיו, יש לדון, הנה, אברהם ושעיהו, יש לדון, מעין מה שדיברת. אתה לא דיברת על הבר, אתה יודע מה זה בר? מה לתבן את הבר. היום, כשבאים לחתונה, יש בר ויש סעודה. כן, יש כאלה אוכלים בבר ואוכלים בסעודה, זה אכילה גסה, זה מי שיש לו דעת בקודקודו, הוא צריך לדעת שלא לבזבז כסף על החתונה ולא לעשות חתונות מפוארות. יש בהרבה חסידויות תקנה איך עושים חתונה. למה? אדם מבזבז כסף על לילה אחת, מה זה יעזור? בסדר, צריך לעשות סעודה, אני לא אומר. אבל מי אמר שצריך לבזבז כל כך הרבה כסף, שאנשים כבר נסבעים בבר, אחרי זה אתה נכנס לבפנים, כמה בל תשחית עושים על הבשר ועל העופות ועל השניצלים, זה טוב, זה הרע בדרך אגב, לא, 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 זה, זהו, זהו, זהו. גם בשתייה מקפידים לשבת, אני אומר. נכון, נכון, נכון. ודאי, ודאי שדרך ארץ, שאדם כשהוא אוכל ושותה צריך לשבת. אנחנו עכשיו דנים מדינה, אדם שאוכל בבר, בעמידה, אוכל שם סמבוסה, קוגל, מה שאתה רוצה, הוא נפסל עדות, צריכים לדעת. אדם עכשיו הולך בורר עד לחתונה של בנו או ביתו. אומרים לו, תראה, הבן אדם הזה הוא אוכל בבר, מה אתה מביא לו לאכול? זה דווקא... ארוך אתה, אין מערך, העונם שהכל נהיה בדבר. זה דווקא, לא... היה אדמור מאון כבר, רבי מנשה הקטן, רבי מנשה קליין, עליו השלום. זכינו לראות אותו, היה מלאך השם צבקות. הוא בשו"ת משנה הלכות חלק ט"ו סימן סמך א', הוא כותב ככה, אני אקרא לכם את לשונו. אודות אנשים שקונים סנדוויץ' בקיוס וכיוצא בזה ואוכלים אותם בשוק בדרך הילוכן בלא בושה צריך לחוש לצרפן לעדות, צריך לחוש שלא לצרפן הכוונה. בסימן סמך ב' כתב שמי שאוכל מהבר בחתונה, זה בסימן סמך א', אחרי זה בסימן סמך ב' הוא כותב, מי שאוכל בבר, מהבר בחתונה בעמידה או בהילוך ונושך מעליהם בפי וכיוצא יש להיזהר שלא לקרותו להיות עד מעדי הקידושין, כי זה יותר מזלזל בעצמו. ואז הוא כותב שם המעשה, עם הגאון רבי יוסף שאול נתנזון, בעל שואל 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 ומשיב, שפעם אחת הוא היה ביריד, והוא פתח את החלון, והוא ראה אדם אחד בשוק. הוא אמר לו, בוא בוא, כנס אליי. שאל אותו, מאיזה מקום אתה? הוא אומר לו, מקרקה. אומר לו, אתה מכיר את הרב של קרקה? הוא אומר לו, כן. אמר לו, אם אני אמסור לך מכתב, שאם תמסור אותו לרב של קרקה, תעשה את זה? אמר לו, כן. אמר לו, אבל תראה, אני עושה איתך תנאי. אני מתנה איתך שלא תפתח את המכתב. שאם עושים עם אדם תנאי כזה, יש חרם את רבנו גרשום, שלא לקרוא מכתב של חברו. כך הובן, נראה לי בשח, ביורי דעה. אסור לפתוח מכתב, מה זה אתה פותח בלי ידיעה בן אדם מכתב? אמר לו, זה התנאי. טוב. הבטיח לו, יצא... הבן אדם הזה, שאלו אותו החברים שלו, מה זכית שהשואל ומשיב, דיבר איתך הרבה ספר שלו, נתן זו? הוא היה מהפחותים שבהם. אומר, אני אדם חשוב,
טוב. אז חבריו קינו בו, והוא גאוותו שחקים. עכשיו, מי יודע מה הרב זה? נכנס לקרקה, אומר, הרב, יש לי מכתב מהשואל ומישי וכבוד הרב. טוב, הרב מקרקה הכיר אותו. מה, אמר, אין לשואל ומישי ממני לשלוח מכתב רק עם הבזוי הזה? עכשיו, אולי מפני דחיפות העניין, פתח הרב מקרקה את המכתב, והוא קורא כך, למעלת כבוד ידידי הגאון מקרקה, כך רואה השואל ומישי, כותב לרב מקרקה, למעלת כבוד ידידי הגאון מקרקה, להסיר מכשול, הנני כותב בכתב להעיד על מוחזק כתב זה, שראיתי ברחוב אוכל בשוק, ולכן הוא פסול עדות וחתם. אומר הרב מעול כבר ממשיך, ולא מעיל מה שנוהגים כן העולם, שאם השוק מלא רעפתנים ונכנסים לקום אחד גרגרנים ורעפתנים, כמו בניו יורק, ככה הוא כותב, הגאון משנה הלכות, עדיין אין זה עושה את הרעפתנים למכובדים, אלא זהו חבורה גדולה של רעפתנים וגרגרנים, ונפסלים אליבא דכולי עלמא. ככה הוא כותב. אבל, בספר פסקי דוד, פסקי יד דוד, בכל תישות, הוא כותב שהדברים האלו תנועים במנהג המקום. כמה שעיקר הפסול של מי שאוכל בשוק, כמו שראינו בראשונים, זה מכיוון שהוא לא מקפיד על בושתו, אז הוא יכול בעת מעשה להבין איזה בושת מרובה ואיזה בושת מועטת. אז לכן, לפי זה, יצאו בספרי האחרונים, יש הנכד של מרן הרב עובדיה, הגאון גדול, הגאון רבי עובדיה יוסף טולדנו, יש לו ספר משפט העדים, שם הוא העריך מאוד בכל הפרטים האלה, איזה עד קשר, איזה עד פסול. למשל, הוא דן שם דיון מאוד מעניין. יש אנשים היום אוספים בקבוקים. בסדר, תאסוף בקבוקים, אין לי בעיה. אומר, אבל אדם, יש אדם, נכנס לתוך הזבל לאסוף את הבקבוקים. דן שם הגאון רבי עובדיה יוסף טולדנו, אני העליתי את הנידון הזה אצלו, והוא כתב את זה בספר. האם אדם כזה הוא פסול לעדות? למה? כי למה האוכל בשוק פסול לעדות? ולמה ההולך ערום פסול לעדות? כי הוא אדם בזוי. אין לך אדם בזוי יותר מזה שהוא נכנס לתוך פח הזה ולהוציא בקבוקים. מה זה, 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 זה ביזיון? טוב, לא נעריך בזה, הרב העריך שמה. מה אין אף קמינה? לא, זה נכון, זה כבר, בתחילת השיעור אמרנו שלגבי אוכל בשוק יש הרבה מהאחרונים שאמרו שאם הוא עושה את זה בדרך הרי הוא לא נפסל. אבל יש אנשים שקבוע תראה אותם, הם מחטטים בזבלים כדי להוציא בקבוקים. זה לא כבוד. לא ניכנס לזה. טוב, בכל אופן, הרבה האחרונים לימדו זכות. גם הגאון רבי אליהו בר שלום, ספר משפט הכתובה, כתב כמה עמודים בדבר הזה, הוא רוצה לחלוק על המשנה הלכות. הוא אומר שאדם שאוכל בבר מעמידה, הוא לא נפסל לעדות. אבל רבותיי, כל זה, זה ללמד זכות, לא נפסול לעדות. אבל ההנהגה הנכונה, זה לא ראוי לעמוד בבר ולאכול מהבר. זה לא ראוי. אדם רוצה, תיקח מהבר מה שאתה רוצה, תיכנס לאולם, תשב. או אומר לך, גן אירועים, יש שם כיסאות. זה מגודר, זה לא נקרא אוכל בשוק. בדרך כלל, כמו שאמר רבי חיים, זה מגודר. זה מגודר, זה לא נקרא אוכל בשוק. זה ישים שם את הצלחת שלו. זה לא אדם, זה כזה זולל וסובב, מה זה? זה גם לא בריא גם. זה כתוב ברמב"ם נראה לי, יש כאלה אומרים שמי שאוכל בעמידה הוא נהיה שמן, ככה כשהיינו ילדים, ככה היו אומרים לנו, לא יודע אם יש לזה מקור או אין לזה מקור. בסדר. כתוב מי שאוכל בעמידה, אתם יודעים את הברכיים. איפה זה כתוב? בגמרא. בספר טעמי המנהגים כותב, והנה חדשות מקרוב באו, אפילו באיזה בתי הרעים, תראו, המנהג של הבר כבר היה לפני הרבה שנים. לערוך ביום החופה בחדר מיוחד שולחן ועלה מיני מתיקה ומשקאות ומיני פירות ותקף ההופה אוכלים שם הקרועים וחוטפים ודורסים ואוכלים כחיות השדה וכל הקודם זכה עד שבזמן מה השולחן פנוי מכל ואוכלים מעומד אפר מה שאמרו חז"ל לא יאכל מעומד ולא ישתה מעומד אתה מזכיר לי זה גמרא ברכות צודק והרבה מהם אוכלים בלא ברכה כי הרגע יקר אצלם, כי בתוך כך יכול לחטוף ולאכול. מקיימים דברי הגמרא, חטוף ואכול, חטוף ושני. אבל תברך, היינו הבן ישי אומר חטוף ואכול, זה ברור ניצוצי הקדושה. איך אדם יברר את ניצוצי הקדושה בלי ברכה? הרי ידוע מה שפירש מה הוא,
את הפסוק, הפרשה שעברה, כן? כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. אומר המאחו, מה זה? כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם, זה הברכה. אומר שיוחנן כהן גדול נעשה צדוקי, למה? כי הוא לא ברר את המאכל על ידי הברכה, ואז הייתה מגולגלת בדבר שהוא אכל איזה נשמה של רשע, והיא הביאה אותו להיות צדוקי. רק שנייה, אני אסיים את דברי המצעמי המנהגים. על כן, מי שיראת השם נוגעת בליבו, ירחיק מזה. לכן, כמו שאמרנו, גם אלה שאוכלים בבר, לפסול אותם לעדות, לדעת המשנה הלכות הם פסולים לעדות, אבל רוב האחרונים, כמו שאמרנו, סוברים שלא פסולים לעדות, לכן צריך להיזהר בזה. לכן גם אדם שנמצא בפארק, שהוא קבוע ויש שם שולחן, ייזהר לשבת שם. לא להלך אינה ואינה ולאכול. כיוון שפארק זה מקום ציבורי. לכן צריך לשבת ולאכול. מה רצית לשאול? כן, צדיק? לא לשאול. אני רוצה שתבין. כל מה שאתה אומר לגדה זה משהו אחר. נו. דם. אבל אם הוא עובר לאיש, אתה לא יכול לעשות לו את זה, להגיד אותו רק למשפט. כן. עכשיו, בשו"ת צייה יצחק, אנחנו חוזרים אליו, הגאון מברבוי, חוזר וחוקר חקירה מעניינת. הגמרא אומרת, האוכל בשוק פסול לעדות. מה הדין מי ששותה בשוק? הוא הולך עם פחית קולה, והוא שותה בשוק. אז עוד פעם זה... מה? בסדר? אבל קיימנן בכל השעס, יומיים וו, שבועות כבית, נידה למד בית, שתייה בכלל אכילה. אז האם נאמר, כבר שהגמרא אמרה שהאוכל פסוק פסול לעדות, אז נגיד שזה יהיה אותו דבר. הוא מביא ראיה, ראיה מקורית, הוא היה גאון עצום. הוא מביא ראיה מגמרא בברכות נ"ד. גמרא אומרת, מור ברד רבינה, אבא אזיל בפקטה דערבות. ואבא צחה למאיה, היה צמא למים. ועברה לעינה דמאיה וישתה. נעשה לו נס, בדרך איפה שהוא היה, נברא לו מעיין מים ושתה. אומר, הנה הרי, תראה מכאן, שמור ברד רבינה, שתה בשוק, אבל התחייה היא פשוטה. מור ברד רבינה היה מקום של סכנה. הוא לא לקח פחית קוקה קולה עכשיו ליהנות מהחיים ולשתות. הוא היה בסכנה, אומר הרב, וכיוון שהיה צמא ונעשה לו נס, ונברא לו עינה דמיה, אם כן מסתם היה בסכנה אם לא היה שותה, ולכן הותר לו לשתות בשוק. אבל מי אמר שאם אדם לא צמא עכשיו לשתייה והוא רוצה לשתות להנאתו, מי אמר שבזה הוא לא נפסל לעדות? דבר שני, תחייה שנייה, אולי מעשה דמור ברד רבינה זה היה בבקעה ולא היה שם אנשים, ומצינו מקור בזה שאין משורת הדרך לשתות מים לפני רבים. הגמרא אומרת בברכות מ"ד, שם אומרת הגמרא, אמר רבי אבא ברד רבי אבא רבה, משתינים מים בפני רבים. מה אומרת? אדם שיש לו חוץ מעקבות קטנים, לא יתאפק. משתינים מים בפני רבים. אומרת הגמרא, ואפילו באודנה דחמתה. מה זה ואפילו באודנה דחמתה? אומר רש"י, באוזן של חמתו. אומר הבן ידע שמה, מה זה באוזן דחמתו? אז הוא אומר, הכוונה, לא הכוונה באודנה דחמתה, הכוונה שאפילו אם חמתו תעבור שמה והיא תשמע את כל המרגליים, אז יעשה את זה. תדעו היום, מבחינה חוקית, מי שעושה כזה דבר, יכולים לאסור אותו בבית הסוהר. להגיד שהוא עושה כל מיני דברים, לכן צריך להיזהר בזה. לכן, אם אדם צריך את קצרה אחריו הקטנים, יסתתר. יש עומדים באמצע הרחוב. טוב, הגמרא אומרת שיש מפני רבים, אבל אדם צריך לעמוד באמצע הרחוב. תלך, תסתתר באיזה מקום, תעשה. ממשיכה הגמרא ואומרת, אפילו שמשתינים מים בפני רבים, אין שותים מים בפני רבים. תנא לה מיחי, משתינים מים בפני רבים ושותים מים בפני רבים. תוספות שמה, בדיבור המתחיל על שותים, כתבו בשם רבנו תם, שאפילו אותם הצנועים שלא שותים מים בפני רבים, לא יהווה צנוע להתין מים, שמא ימתין ויסתכן ויהיה עקר. ידוע שאדם שמונע את עצמו, כמו שאומרת הגמרא ביבמות, שיעקרו מפרקי דרבי אבא או דרבונה, שם התלמידים מרוב שהם היו רוצים לשמוע את התורה, אז הם היו מתאפקים כדי לשמוע את רבי אבא או את רבונה. בכל אופן, יוצא לפי זה, שאין הקפדה לשתות מים לפני רבים, אני בדאמת. כך כותב הברכי יוסף, בסימן ק"ע, והעידנה שותים מים אף שלא בשעת הסעודה לפני רבים. ויש כמה ראיות בדבר הזה, שמותר לשתות מים
בפני רבים. אז זה כמו שנסכם למעשה. צריך להיזהר, כמו שאמרנו, לא לאכול בפני רבים. והסברנו שלא לאכול בפני רבים, זה הכוונה בהליכה, זה הכוונה, כיוון שאדם שאוכל בפני רבים זה בזוי. עכשיו לגבי שתייה אני רוצה להגיד לכם, נזכרתי עכשיו, יש ספר שהוציאו על גדולי ישראל, שם רואים הרבה מגדולי ישראל, ואני לא אגיד את שמותם, גדולי ישראל עצומים, אחד מהם גאון מפורסם, שהם היו הולכים עם כוסות של שתייה, והיו שותים עם קש. אז הנה רואים מה שההידה אמר, שהיו שותים מים בפני רבים. לא, אבל אמרתי, בדרשה. לא, לא בדרשה, אני לא מדבר איתך על דרשה. אני מדבר איתך על גדולי ישראל, בהיותם בחורי ישיבה. אני בכוונה לא רוצה להגיד את השם של אותו רב המפורסם. והם היו, היה להם כבר כובע ומגבעת, היו בחורי ישיבה בין 18-19, אפילו יותר. והם היו שותים והולכים. ודאי שהם ידעו את ההלכה. אז לכן, ודאי שבזה לא נפסל לעדות. אבל מה? מגינוני תלמיד חכם, כמו שאמרנו, שתלמיד חכם לא אוכל ושותה בפני רבים. אלא ישתה בצנעה, כמו שאמרנו, אין אוכלים מעומד, אין שותים מעומד. מה תשאלו אותי, אולי שם הם היו בטיול, או באיזה מחנה נופש, שלא היה בפני רבים. יכול להיות שהתמונה הזו, יש כאלה רצו להעביר ראיה מהתמונה הזו, שמותר לשתות בשוק. זה לא כל כך ראיה. כי יכול להיות שהתמונה הזו, צילמו אותם כשהם היו מחנה נופש. אז במחנה נופש זה מקום, זה מקום אפשר לומר כמו מסוגר, זה לא ברשות הרבים. אדם הולך ברחוב ושוטה, זה לא מכובד. אתה הולך תמיד חכם, הולך ברחוב ושוטה, זה לא מכובד. אז לכן, כמו בדבר הזה, גם בבר, כמו שאמרנו, אי אפשר לפסול לעדות את האדם הזה, אבל, הזה. אין צריך לומר שהאדם שיש לו אייפון פרוץ, ואינטרנט פרוץ, שהוא פסול לעדות. כבר דיברנו על הלכות העדות, לכן אם אדם, אני כמה פעמים ראיתי איזה ראש שיבה, עכשיו פה צריך, אבל, זהירות. לפעמים בא ראש שיבה אחד, בפני כולם, 200, 300 איש עומדים בפני ההופה, אומר לה, אתה יש לך אייפון? הוא האמיתי, אומר לו, כן, אתה פסול לעדות. מה אתה מלבין את בני חברו ברבים? מה זה, אתה גם עושה איסור דאורייתא. כמו שהוא יכול להיות שיש לו אייפון פרוץ, הוא לא נכנס. לא, ודאי שהאייפון פרוץ זה אסור גם אם הוא לא נכנס. כיוון שיש לו, עכשיו, כמו שאומרת הגמרא, דרך לבוא לידי עבירה. אבל מה אתה מלביא את פני עבירו ברבים? אז מה צריך לעשות? ברגע שהוא שואל, הראש שיבה צריך להיות מסודר. צריך לבוא לפני אבי הבן, לפני אבי החתן, לפני אבי הכלה, לומר להם, מי העדים? לפני ההתונה, לפני שהם מתאספים. ואז לבוא לשאול את העדים בצד. ככה ראיתי איזה ראש שיבה, לא לפני שנה. תשאול אותו בצד, תגיד לי, יש לך אייפון? זה מוגן, זה מתוגן, זה ככה. טוב, לא, אני לא אומר, יכול להיות. יש אנשים שצריכים את זה לצורך פרנסה, לא, זה לא. ואז, אם הוא אומר, לא, יש לי אייפון פרוץ, גילו מחילה, אני לא יכול לשים אותך עד. אתה רוצה לשים אותך עד כבוד, כמו שהרב עובדיה, אתם יודעים, שם את שמעון פרס, עד כבוד. כן? הוא שם אותו, עד כבוד, הוא לא רצה, תראו, אפילו אותו הוא לא רצה להלבין את פניו ברבים. אז מה הוא אמר לו? תשמע, בוא נשים אותך עד כבוד. אחרי שנמצאים, אין צריך לומר שיש כאלה שלא יודעים בכלל את הלכות עדות של קרבה. לוקחים את הדוד עד, או את הסבא. לכן, מי שמסדר קידושין צריך לשים לב. צריך לדעת. יש כאלה שגם לא יודעים את זה. למשל, בואו נגיד עכשיו, אני אגיד לכם עוד הלכה שלא יודעים. עד שהרב יבוא, נגיד לכם עוד חידוש. מה הדין? יש מחותנים. מחותנים, חיתנו את הילד שלהם. כן, רבי דוד, אתה יש לך מחותן. איך קוראים לו? תגיד לי את השם שלו. אחד מהם, אברהם. עכשיו אתה ורבי אברהם באים לאיזה חתונה. רוצים שאתה והוא תהיה עדים. מותר או אסור? אה? מותר. איזה קרבה יש לך איתו? הבן שלך והבן שלו נשואים יחד, אבל עכשיו אתם מעידים עדות אחרת. הגמרא אומרת, מרן בשולחן ערוך פוסק, אבי חתן ואבי כלה, לשון מרן בסימן למד דלת, מעידים זה לזה. אני הייתי בחופה אחת. עוד פעם, אני שואל אותך, אתה שחיתנת ילדים ברוך השם, בלי עין הרע. עכשיו אתה הולך עם המחותן שלך, לאיזה חתונה, ואתה והוא מזמינים אתכם להיות עדים. כשר. אני הייתי באיזה חתונה, היו עדים כאלה, קם אחד אמר, העדים האלה פסולים. אמרתי לו, את עם הארץ.
מה אתה מבייש אנשים? כתוב במראה שולחן ערוך, אבי חתן ואבי כלה, מעידים זה לזה, אומרת הגמרא, כי אוכלה לדנה, מה זה, כמו סיר ומכסה, מה זה קשור, מה הקשר דם שיש ביניהם? הבן שלו והבן שלך נשואים, אבל אתה עכשיו רוצה להעיד למישהו אחר. אתה רוצה להעיד ליתרו, למשל. אני יודע, למישהו אחר. אחרי צריך ללמוד, הלכות עדו, צריך ללמוד אותם, זה לא כל אדם יבוא יגיד, אין לכאן, אין לפה. אין לדעת מה קשר, אין לדעת מה פסול. בכבוד מורנו הרב.